בואו נעשה פילטרים. את סתם לא זורמת. למה את לא זורמת איתי? אוקיי, מה זה אמור להיות? רגע, נראה לי הבנתי. ואיך הוא עם זה? אני גרועה. ברם. מה זה? נראה לך, אני מעודדת. חלום שלי. נכון, את צודקת. אופס, עוד פעם. זה ממש עם החוויה. זה חוויה מטורפת, פיפי, זה שקט מטורף. דגים, ואז אוכלים אותם. מלא, מה זה יהיה? מצרים, איזשהו מקום. ניר, אני אבוא איתכם, תגיד דבר איך אני מגיעה. היה אמור נורא נחמד. מה זה? זה הסרט הזה שלה. בולחת.